כאשר אנחנו רוצים להראות את ההרכבה שלנו בדרכים שונות, הדרך נוכל לעשות את זה היא על ידי יצירת מספר קונפיגורציות להרכבה. בואו ניצור קונפיגורציה חדשה להרכבה שלנו ונקרא לה Improved 1. נעשה אוקיי. השינוי שאנחנו רוצים לבצע הוא בחלק שנקרא Road Guide, בחלק הזה. אפשר לראות שהוא מופיע 8 פעמים בהרכבה. עכשיו, אם נסתכל בעץ הבנייה, אנחנו נראה שהרוד גייד נמצא למעשה בתת הרכבה, שבעצמה יושבת בעוד תת הרכבה ובעוד תת הרכבה. למעשה מה שהייתי רוצה לעשות זה לקחת את הרוד גייד, להיכנס אליו, להוסיף לפה עוד קונפיגורציה. Improved 1 נקרא לה, גם. ועכשיו לחזור להרכבה ולהגיד לה שבקונפיגורציה בשם Improved 1 היא מסתכלת על החלק הזה, Road Guide, גם כן בקונפיגורציה Improved 1. דרך רגילה לעשות את זה היא על ידי כניסה ל-Component Properties ובחירת הקונפיגורציה המתאימה, Improved 1. אוקיי. עכשיו מה שאנחנו רואים בעצם זה, אם נסתכל על החלק הזה, אנחנו נראה שהוא נמצא ב-Improved 1 וגם זה נמצא ב-Improved 1. אבל בואו נראה מה קורה אם אני אעבור בחזרה לקונפיגורציית Default. אם נסתכל עכשיו על החלק הזה, אני אראה להפתעתי שהוא עוד פעם נמצא בקונפיגורציה Improved 1. עכשיו, למה זה קרה? בעצם החלק הזה נמצא בתת הרכבה שתמיד נמצאת בקונפיגורציה דיפולט, ואם אני רוצה שהוא יופיע בכל מיני צורות שונות בהרכבה הגדולה, למעשה אני חייב ליצור גם בקונפיגורציה הזאת שתי קונפיגורציות נוספות, וכנ"ל עבור קונפיגורציה מעליה ועבור קונפיגורציה מעליה. פעולה שיכולה לקחת די הרבה זמן ויכולה די לגזול ממני מאמץ רב. אני אראה לכם דרך טובה יותר ומהירה יותר לעשות את זה. בואו ניצור קונפיגורציה חדשה ונקרא לה Improved 2. בעצם מה שאני עכשיו רוצה לעשות, אני רוצה ליצור את הקונפיגורציה הזאת בהרכבה הגדולה, בכל אחד מארבעת, בעצם פעם אחת בחלק הזה ובכל התתי הרכבות שמכילות אותו. בנוסף, אני רוצה לכוון את הרכבה בצורה אוטומטית שהיא תמצא את הקונפיגורציות המתאימות. אנחנו נעשה את זה בצורה כזאת. אני ארד למטה בתפריט ואני אראה אזור שנקרא Parent Child Options. בדרך כלל נמצא במצב סגור כזה. נרחיב אותו ובעצם נמצא פה איזשהו עץ בנייה, בעצם עץ הבנייה של הרכבה. אני אנווט למקום שבו נמצאים החלקים האלה, זה הרכבות האלה. כל פעם שאני מסמן V, בעצם אני אומר לתוכנה ליצור את הקונפיגורציה שאני הולך לעשות, Improved 2, בכל אחד מהרכבות האלה. נסמן את כולם ונסמן גם את הרוד גייד. נעשה את זה גם ברכבה השנייה. למעשה ברוד גייד אני יכול ליצור את הקונפיגורציה בפעם אחת, אני לא חייב לסמן את ה-V על כולם, אבל זה שאני מסמן את ה-V אומר לתוכנה שהוא צריך לכוון את הקונפיגורציה של ההרכבה הגדולה לקונפיגורציית Improved בכל אחד מהאינסטנסים האלה. נעשה אוקיי ונראה מה נקבל. בואו נסתכל בעץ הבנייה. אם
אם עכשיו אני אסתכל על החלק הזה, אני אראה שהוא נמצא כבר בקונפיגורציית Improved 2. כנ"ל גם ההרכבה הגדולה. התת הרכבה שמכילה אותו גם כן נמצאת בקונפיגורציה Improved 2. הקונפיגורציה מלאה גם כן, והתת קונפיגורציה מלאה כנ"ל. בנוסף לזה אני גם אראה שכל אחד מהחלקים שמופיעים כל פעם שהחלק הזה מופיע בהרכבה הוא כבר אוטומטית מכוון לקונפיגורציה הנכונה, ואת זה בעצם השגתי כאשר סימנתי את ה-V ליד כל אחד מהפעמים שהרוט גייד מופיע בהרכבה. עכשיו אני יכול לחזור בקלות לדיפולט ולראות שהכל בעצם חזר לקדמותו, חוץ מהחלק הזה שאותו שיניתי ידנית, נחזיר אותו בחזרה. דיפולט, דיפולט וגם פה דיפולט. ובעצם עכשיו אני יכול בקלות לעבור בין הקונפיגורציות ולקבל את התוצאה שאותה רציתי לקבל. זה הכל.